שלום, דוקטור דניאל סטצקי. שלום, דוקטור אורי מילשטיין. אנחנו, אתה דמוגרף ועובד, מתמחה בדמוגרפיה יהודית, עובד במכון שעוסק בדמוגרפיה יהודית, ואנחנו אבל נדבר על עניין שאותי מאוד מעסיק, וגם את השיח הישראלי היום, בכל אופן, אחרי הטבח של השבעה באוקטובר, מעסיק מאוד. נדבר על ענייני הפקת לקחים. בבקשה. תודה, דוקטור מילשטיין. ולפני שניגש לנושא הליבה שלנו, כדאי מאוד שאני אספר לך קצת על איך אני בכלל מגיע לנושא של מלחמות והפקת לקחים. מה הקשר בין דמוגרפיה למלחמות, להפקת לקחים? למה אני חושב שיש לי לתרום משהו בנושא הזה בכלל? ואני מגיע פה משתי זוויות. הזווית האחת היא מקצועית, הטהורה, וגם קצת הזווית האישית, ואני אסביר. עכשיו, אני לא רוצה כל כך לדבר יותר מדי על עצמי, אבל אין ברירה כל כך. אז אני דמוגרף, ומה זה דמוגרפיה? מה היא בכלל לומדת? מה זה התחום הזה? דמוגרפיה זה תחום שמתמקד בחקר תהליכים שבונים אוכלוסייה, פיזית. זה איזשהו תחום, דרך אגב, שהיסטורית נספח לכלכלה. ומה הם התהליכים שבונים את האוכלוסייה? זה רק שני תהליכים למעשה. אחד הוא ילודה, או פריון, קוראים לזה. כך אנשים מגיעים לעולם, כך אוכלוסייה נבנית. והתהליך השני, והוא במוקד שלנו, זה תהליך של תמותה. כך אנשים מסתלקים מן האוכלוסייה. והבלנס של שתי הכוחות האלה, ילודה ותמותה, הוא זה שבונה את האוכלוסייה. עכשיו. רגע, אז אני כבר מתערב. יש כן, נושא בבקשה. שלישי, הגירה. כן, כשמדובר בתהליכים דמוגרפיים במסגרת ארץ מסוימת, יש גם עוד תהליך שבונה את האוכלוסייה, במקרה של ישראל והעם היהודי זה תהליך מרכזי ביותר. הגירה נכנסת, הגירה יוצאת, אתה צודק לגמרי. במסגרת של כדור הארץ יש לנו רק שני תהליכים. בכל ארץ וארץ יש עוד שלישי, כן, שזה תהליך הגירה. עכשיו, אני מתמחה ספציפית בנושא תמותה ב-25 שנים האחרונות, פחות או יותר אני לומד את הנושא הזה. עכשיו, אתה מרגיש אולי, וגם המאזינים ירגישו, שיש איזשהו קשר בין מלחמות לתמותה, כן? באופן כללי, לכן אני פה. עכשיו, נושא תמותה הוא בכלל מאוד מרכזי בדמוגרפיה, בסך הכל. מתייחסים לתמותה כאיזושהי השתקפות של איכות החיים. איך האנשים מתים, קצב התמותה. סיבות שמהם אנשים מתים, גיל שבהם הם מתים וכולי, זה משהו שהוא משקף את איכות החיים בזמן המודרני. ולכן יש התמקדות כזאת בנושא של התמותה. יש לזה גם שימושים, בוא נגיד, מעשיים. תעשיית ביטוח היא בעצם נשענת על העבודה הדמוגרפית, ותחשבים פנסיוניים וכולי. עכשיו, אז יש לי אליך שאלה, כן? היא לא לגמרי לגמרי בנושא, אבל היא מעניינת אותי הרבה זמן. כן. אני נתקלתי בכמה מקומות שהתמותה ברוסיה ובברית המועצות היא בגיל צעיר מאוד, זה נכון? כן, כן, זה מאוד נכון, בעיקר בקרב גברים, פחות בקרב נשים. נכון. בגלל מה? בגלל שתייה מרובה, בגלל כן. זה משהו שנקרא, כשאתה מסתכל ממה אנשים מתים, זה בדיוק הנושא הליבה של דמוגרפיה. כשאתה מסתכל ממה הם מתים, ויש איזה שהן מוסכמות, כן? כשאדם מת, התיעוד של, מתרחש תיעוד של התמותה, באיזה גיל הוא מת, ממה הוא מת וכולי, מה שאתה תראה ברוסיה, וגם במזרח אירופה, ברוסיה זה פשוט איזשהו משהו, זה מוקצן לחלוטין, שאנשים הרבה מאוד מתים ממה שנקרא סיבות חיצוניות. מה זה הסיבות החיצוניות האלה? זה דברים שזה בעצם סיבות שהן לא קשורות כל כך להתנוונות הגוף, אלא לתאונות למיניהם, שהרבה פעמים נובעים משתייה מרובה. כן, זה איזשהו תהליך של mortification של הגוף, ואז כשאנשים שותים הרבה מאוד, הם גם מתנהגים בצורה שהם מאוד לא זהירים עם עצמם. התנהגות אנטי-חברתית, אבל אנטי-חברתית, אפשר להגיד את זה בצורה מוקצנת לחלוטין. ויש באמת, יש מחיר לזה. כן, תגיד נכון. לי, אני מבין שתמותה קשורה גם ברמת הרפואה.
אז נגיד במדינות ערב רמת הרפואה היא די נמוכה. כן. זה בזמן המודרני. עכשיו, נכון לעכשיו, יש תמותה באמת קשורה לרמת הרפואה. לא כך, לא עד, לפני 100 שנים אפילו, כנראה שרופאים הרגו יותר אנשים ממה שהם ריפאו. כלומר, הרפואה הייתה צריכה להתפתח לרמות שהיא היום כדי לעזור במשהו. הרבה מאוד משיפור ברמת התמותה התרחש היסטורית בגלל השיפורים במה שנקרא public health, אפידמיולוגים. אנשים הבינו שיש חיידקים, אנשים פיתחו שיטות להתמודד עם חיידקים עוד לפני שהרפואה הקלינית מתערבת. היום, נכון, היום יש השפעה מרובה למה שנקרא רפואה קלינית, אבל זה לא כל כך מזמן כל זה קרה. טוב, אז בואו נשוב לענייננו. כן, עכשיו, ההערה האחרונה שהיא בעצם, לפני שניגשים לנושא הליבה של הפקת לקחים, אני אגיד משהו, כמה מילים על הקריירה שלי, איך היא התפתחה. אני לא רוצה להיכנס לכל פרט ופרט, אני כן רוצה שזה יעמוד ברקע. אני התחלתי את הקריירה בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה במדינת ישראל, שזה הגוף שמפיק סטטיסטיקה רשמית, ויש לו גופים מקבילים בכל הארצות בעולם. אז עברתי לבריטניה, עשיתי פה דוקטורט בדמוגרפיה, ואז עבדתי במכון ראנד, שאם אתה מדבר עם אמריקאים, מכון יודעים מה זה. יוקרתי מאוד עם חיל האוויר האמריקאי. כן, זה ארגון ש... בוא נגיד ככה, ארגון האם נמצא בארצות הברית, בחוף המערבי, הוא משנות ה-40 הוא פעיל לדעתי, ויש לו שלוחה, יש לו שתי שלוחות למעשה באירופה. אז באחת מהן, זאת שנמצאת בבריטניה, אני באמת עבדתי. זה מכון מפורסם במחקרים המוקדמים בתחומי כלכלה וביטחון וצבא ופסיכולוגיה ומה לא. עכשיו, אז כך ש... היה להם מחקר מאוד מפורסם שאני כן. התעסקתי איתו, האם כדאי לארצות הברית להחזיק בסיסים באירופה, או אין לזה טעם, ואת כל מה שצריך לעשות אפשר מארצות הברית, לא צריך כן. לממן את הבסיסים שזה יקר מאוד. אז עוד מעט ניכנס, עכשיו הנושא הליבה שלנו, דרך אגב, הוא היום הוא מלחמה קרה, כן? אז יכול להיות שחלק מהדברים שאתה יודע על העבודה של ראנד יהיו רלוונטיים, עוד מעט נראה. עכשיו, אז מה אני מביא למעשה לשולחן הדיונים של דוקטור מילשטיין, עוד מעט נבין, אני מביא היום איזשהו חומר ראשוני, כן? אבל הוא לא חומר דמוגרפי. כן, לא תהיה פה הרצאה בדמוגרפיה. והחומר שאני מביא הוא תוצאת לוואי למעשה של העבודה הדמוגרפית שלי. ולמה הכוונה? תאר לעצמך עבודה של קורא פחם או קורא זהב, לא משנה. אדם שמעוניין בחומר גלם מסוים, ומטבע הדברים, מרכז עניינו של האדם הזה הוא פחם או זהב, אבל תוך כדי שהוא קודח בסלע, הוא נתקל בחומרים אחרים, חלקם חומרי גלם, משהו שסובב את החומר שמעניין אותו, הוא נחשף לדברים אחרים. עכשיו, כך גם אני, תוך כדי קריאה של החומר הדמוגרפי, בארצות שונות, במקומות שונים, בעיקר בנושא התמותה, אני נתקל בחומרים אחרים, בצורה של תזכירים, סיכומים, דיונים, רעיונות, ספרי זיכרונות ומה לא. עכשיו, בתוך הנושא של דמוגרפיה של תמותה, יש תת נושא, שזה דמוגרפיה של תמותה באסונות, מה שנקרא. ומה הם האסונות? מטבע הדברים, אחד האסונות הוא מלחמה, ויש גם מגפות, ויש גם אירועי טבע למיניהם. כלומר, אותם האירועים שבהם תמותה מתנהגת באופן שהוא לא טיפוסי, יש מה שנקרא, תמותה עודפת. יש תחום בדמוגרפיה שלומד את האירועים האלה. יש לו חשיבות, אקדמית נקרא לזה, אנחנו מבינים משהו על תמותה כשמסתכלים על התרחישים הלא טיפוסיים, אבל גם יש לו חשיבות פוליטית למשל. אני בטוח שהרבה אנשים ידעו ויזכרו, היה דבר כזה בשנות ה-90, מלחמה ביוגוסלביה. כשהתפרקה יוגוסלביה הייתה מלחמת אזרחים שם, ובעקבות מלחמת אזרחים ביוגוסלביה נוצר בית הדין הבינלאומי בהאג, חקר את מה שקרה שם. עכשיו, במסגרת החקירה הזאת הוקמה, תאמינו לו, יחידה דמוגרפית. תשמע, ממש ככה. במדינת ישראל היום,
ברגע זה, הדבר העיקרי שמעסיק את הציבור הישראלי, את השיח הישראלי, זה תמותת בני ערובה. כך שעניין התמותה הוא כמעט כל הזמן מדברים עליו. חיים, לא חיים, מתים, איך מתים. כך שזה נושא מרכזי היום. נושא חם ביותר והרבה מאוד תלוי בו, כן? אז כפי שאמרתי, במסגרת החקירות של אירועים, מלחמות למשל, נוצרים יחידות שלמות שמתעסקות בדמוגרפיה. היחידה הדמוגרפית הזאת ספציפית שהזכרתי במסגרת החקירות של מה שקרה במלחמת אזרחים ביוגוסלביה למשל, הפיקה כמה דוחות. אחד מהדוחות היה למשל על מצור על סרייבו. ומצור על סרייבו זה המצור הארוך ביותר שהיה בהיסטוריה המודרנית, צבאית. זה מצור שנמשך משהו כמו 3 שנים. הוא ארוך יותר ממצור של לנינגרד, כן? אז הדמוגרפים חקרו אותו במטרה לענות לשאלה כמה אנשים, מה הרמה של התמותה העודפת, כן? כתוצאה מזה. כלומר, אנשים מתים כל הזמן. זה שאנשים מתו בזמן המצור, זה לא צריך להפתיע את אף אחד, אבל השאלה המרכזית, ורק דמוגרפים מקצועיים יכולים לענות לשאלה הזאת, כמה מתו מעבר למצופה. כן, אז זה רק דוגמה במה שאנחנו מתעסקים. הנה, עכשיו. אבל תראה, גם בעניין הזה יש דבר ממש ישראלי. כן. כל העולם מדברים על העניין הזה של התמותה של הערבים בעזה. עזה כאילו נמצאת במצור, יש אומרים לא כאילו, ואז יש שם תמותה גדולה, ילדים, נשים, ואז אנחנו פושעי מלחמה, כי אנחנו אלה שגורמים לזה. אני מאוד מציע, זה מביא אותנו לנושא ליבה, כל הנושא הזה, יש בישראל כמה נושאים דמוגרפיים שהם ראויים מאוד למחקר עומק. אחד מהם, רק עכשיו אתה הבאת, תמותה עודפת, נקרא לזה, בעזה. מהי הרמה שלה? איך יודעים? מה המקורות שאנחנו יכולים להשתמש בהם? מהם המקורות הלגיטימיים? לא מזמן עברנו איזשהו אירוע שאני חושב ש... בוא נגיד ככה, אנשים למדו מזה הרבה. לפני כ4 שנים הייתה לנו מגפה של קורונה, נכון? עולמית. כן. אני חושב שבתקופה הזאת, אנשים, בפעם הראשונה, אנשים שהם לא מומחים לדמוגרפיה, שמו לב שכדי לכמת תמותה מגורם מסוים, למשל מווירוס של קורונה, צריך מומחיות. הדבר הזה הוא לא מובן מאליו. הסיכומים הסופיים של תמותה מקורונה באירופה, למשל, הם נערכו לאחרונה רק. כלומר, לקח משהו כמו 2 שנים להגיע למספרים סופיים, והיו דיונים מאוד ערים, גם בתקשורת, איך סופרים את הקורבנות של קורונה, האם זה אנשים שמתו עם קורונה, האם זה אנשים שמתו מקורונה, איך מבחינים בין הדבר הזה. עכשיו, עצם העובדה שיש הדיון הזה, בתנאים שזה לא תנאי של מלחמה, בארצות שהן מאוד מתועדות, של כל מוות, מקרה מוות הוא מתועד מאוד, רק הדבר הזה, מבלי שאנחנו יודעים שום דבר על עזה, צריך להגיד לנו שכדי לכמת תמותה באזור מלחמה, צריך מומחיות, זמן והשקעה, כן? אי אפשר להתבסס על אותם מספרים שנזרקים על ידי משרד הבריאות העזתי או משרד או גורם כלשהו בזמן המלחמה. התהליך שיוביל לכימות של הדבר הזה הוא תהליך מקצועי שבהכרח צריך לכלול יותר מאדם אחד, יותר ממומחה אחד. צריכה להיות חשיפה מלאה של המקורות שאנשים מתבססים. אז זה בעצם זה המבוא לנושא תגיד לי, אני שלנו. אז למשל, איך לעשות את זה? זו שאלה פתוחה, ומספר הקורבנות במלחמה הזאת, קורבנות אזרחיים וצבאיים, זו שאלה פתוחה מבחינתי ומבחינת כל דמוגרף מקצועי. אני רוצה לתת דוגמה ולשאול אותך על ההתייחסות שלך לזה. בצינורות הרשמיים התפרסם שנהרגו בעזה נניח 30,000 איש, ומתוך ה-30,000 איש, נשים וילדים, מספר כזה וכזה. עכשיו, מצד שני, יש טענה שזה הכל הגזמות, ובעצם לא נהרגו יותר מ-6,000 איש. אז איך אנחנו יכולים בעצם לבדוק את זה? עכשיו, בוא נגיד ככה, יש לי הצעה ספציפית מאוד, גם לנושא הזה וגם לנושא שהוא מקביל של כמה ערבים חיים בשטחי יהודה ושומרון, כמה ערבים חיים בעזה, כן? נדבר בנפרד.
נדבר על זה בנפרד, בסוף או לא בסוף, נראה, נראה כמה יפה. זמן יש לנו, אבל אני רוצה להגיד את מה שאני רוצה להגיד כדי להוביל לנושא הזה ספציפית, כן? עכשיו, אותו חומר שהוא לא חומר דמוגרפי, אלא חומר, בוא נגיד, תוצר הלוואי של העבודה שלי, זה ספר אוטוביוגרפי מסוים שאני רוצה להציג היום, שנכתב, שהתפרסם בשנת 2003 על ידי ריצ'רד פייפס. ריצ'רד פייפס זה, נקרא לזה, סובייטולוג והיסטוריון של רוסיה וברית המועצות, שרוב החיים המקצועיים שלו היו בהרווארד, והייתה תקופה מסוימת שהוא היה יועץ לממשל אמריקאי לכל ענייני המלחמה הקרה ורוסיה וברית המועצות. קריירה כפולה כזאת הייתה לו. עכשיו, רוב הזמן, כפי שאמרתי, הוא בילה בהרווארד. בשנת 2003, כשהוא היה בן 80 לדעתי, הוא פרסם ספר אוטוביוגרפי, הוא חי בפועל עד גיל 94, דרך אגב. ובספר הזה הוא למעשה תיעד את החיים שלו, את החלק לעומק, את החיים המקצועיים שלו. ובספר הזה הוא הביא איזשהו, יש כמה פרקים שמסכמים את התפקיד שלו כיועץ לממשל אמריקאי בפרויקט הערכה מסוים. ואני אתאר את הפרויקט הזה. זה פרויקט של מה שנקרא, בוא נגיד ככה, אפשר ללמוד ממנו משהו על התהליך של הפקת לקחים. אתה, דוקטור מילשטיין, אומר בערוץ שלך, בוקר, ערב, צהריים, שכדי לשפר את הביצועים הביטחוניים, הצבאיים, כדאי להתמקד, לנתח לא רק את הכישלונות, בין מילא, זה צריך, כישלונות צבאיים או ביטחוניים צריך לנתח, אבל גם את ההצלחות. ואתה אומר את זה בקשר, אתה הדגמת את זה בקשר למלחמת ששת הימים למשל, כי לפעמים ההצלחות, לא באמת, אם מנתחים אותן לעומק, רואים שמה שיצר את ההצלחה זה איזשהו אירוע, זה איזשהו גורם חיצוני שהתערב פתאום, וצריך ללמוד את הדבר הזה גם כן. ואם לא נלמד, אז ניכשל בפעם הבאה, כי ההבנה שלנו היא לא מלאה של אותה הצלחה, של מה שאנחנו קוראים לו הצלחה. אז אני מסכים עם זה לגמרי, ואני גם רוצה להוסיף עוד נדבך. צריך לנתח עוד משהו. והמשהו הזה זה אסונות או משברים שלא התרחשו. אבל סביר מאוד להניח, הם יכלו להתרחש. כל הנתונים מצביעים שהתרחיש המשברי, זאת הייתה אופציה, אחת האופציות הסבירות. היא לא התממשה. אז כדאי מאוד להבין איך ולמה הדבר הזה לא התממש, וזה מביא אותנו לנושא של המלחמה הקרה, שריצ'רד פייפס, בספר אוטוביוגרפי, כותב על הדבר הזה. עכשיו, למה הכוונה? מה היה תפקידו של הפייפס במלחמה הקרה וכו'. עכשיו, פייפס היה היסטוריון של רוסיה, ובאמצע שנות ה-70 הוא בצורה מאוד פתאומית התבקש, מסתורית כזאת, התבקש לעמוד כראש של צוות מחקר מסוים. מהו היה הצוות ומה היה המחקר? זה היה תחקיר. צוות חקירה של סוכנות הביון המרכזית, CIA, כן? סוכנות הביון המרכזית, גוף מאוד ידוע, כמובן פעיל עכשיו, פעיל משנות ה-40, צוות חקירה של הסוכנות. וכשאני אומר צוות חקירה של הסוכנות, זה לא מה שאתה אולי חושב ומאזינים חושבים, אוקיי, הסוכנות החליטה לחקור משהו. לא. מישהו בממשל האמריקאי החליט לחקור את CIA, החליט לחקור את סוכנות הביון. כלומר, אני מתרגם כאן מעברית לעברית, מישהו בממשל האמריקאי, בחוגים הגבוהים ביותר, הטיל ספק בסיסי בביצועים של סוכנות הביון. מישהו, כנראה שזה היה דונלד רמספלד ואנשים מסביבו, אבל פה שמות ספציפיים ומחלקות בממשל האמריקאי. לא כל אחד יודע את הדבר הזה, וזה מבלבל יותר ממה שזה מבהיר. אז אני אגיד את זה בכללי. והמישהו הזה,
היה לו מספיק מוטיבציה וגם תקציב להזמין אדם מבחוץ. פייפס, ריצ'רד פייפס, הוא היה היסטוריון של רוסיה, הוא לא עבד בממשל האמריקאי, הוא הוזמן מבחוץ כדי לנהל צוות חקירה שיבחן את ביצועי סוכנות הביון. ממה זה נובע? אוקיי? מה כל כך לא הסתדר בחוגים הגבוהים האלה? במה הם הטילו ספק? מה הביצועים של סוכנות הביון האמריקאית שלא נראו להם? והתשובה היא, זה מילה אחת, הקונספציה. עכשיו בישראל כולם מכירים ואוהבים את המילה הזאת, קונספציה, כן? מה זה הקונספציה הזאת? זה תפיסת עולם. תפיסת עולם מי אנחנו, מי האויב שלנו, איך האויב חושב, האם אופן החשיבה שלו דומה לחשיבה שלנו, ומה נגזר מזה? מה ההשלכות של הדבר הזה? מה אנחנו צריכים לעשות מול היכולות, מול הכוונות, מול התפיסה של האויב? אז הייתה לסוכנות הביון האמריקאית, כך אומר לנו פייפס, איזושהי קונספציה ביחס לברית המועצות, ולהזכיר לך, מדובר באמצע שנות ה-70, תקופת השיא של המלחמה הקרה, כן, המלחמה הקרה התפרסה למעשה משנות ה, נניח, 50 המוקדמות עד שנות ה-80 המאוחרות, כן, זו תקופה של כ-40 שנה. מדברים על אמצע, פחות או יותר, של התקופה הזאת, אמצע שנות ה-70. מישהו, משהו, למישהו בממשל האמריקאי לא הסתדר מה בדיוק, מה הקונספציה של מי זה ברית המועצות, איך לפעול נגד ברית המועצות. עכשיו, ומהי הקונספציה, זה מדהים כשאתה קורא את זה, לאור האירועים שהתרחשו בישראל. הקונספציה של סוכנות הביון האמריקאית באמצע שנות ה-70 ביחס לברית המועצות הייתה כדלקמן. ברית המועצות מורתעת. אתה שמעת את זה, דוקטור מרשטיין? ברית המועצות מורתעת, אוקיי? זאת הקונספציה. זה מזכיר לך איזושהי תקופה אחרת, במקום אחר? אוקיי? זה צריך להזכיר לך, אוקיי? אז עכשיו אני מתאר את הקונספציה הזאת, שברית המועצות מורתעת, והיא כלולה, היא מפורטת מאוד בספר של אורי מרשטיין. הקונספציה הייתה כזאת. זו קונספציה של הסוכנות הביון. ברית המועצות לא רוצה מלחמה באמת. היא פוחדת מזה. היא פוחדת מהרס. היא פוחדת מהרס של תשתיות ובני אדם. היא לא רוצה את המלחמה. והיא מגדילה את ארסנל הנשק, וארסנל נשק גרעיני, כדי למנוע מלחמה. כל הכוונה של ברית המועצות, כך קונספציה אומרת, זה להרתיע אותנו, כן? כלומר, לשכנע אותנו שבתגובה למכה ממנו, שבאה מאיתנו, היא יכולה להחזיר לנו את המכה, כן? וכל מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות זה לשכנע את ברית המועצות שיש לנו מספיק יכולת להשמיד כ-50% מתעשייה שלהם וכ-25% מאוכלוסייה שלהם, כן? וברגע שיש לנו את היכולת הזאת, אנחנו עוצרים. אנחנו לא צריכים להתחמש מעבר לזה. זה מספיק כדי להרתיע אותם. עכשיו, אני בטוח שכל מי שמקשיב בצורה ביקורתית, כולל אותך, שואל, מאיפה המספרים האלה? מה זאת אומרת 50% מאוכלוסייה? מה זאת אומרת 25% מבני אדם? מי חישב את הרמות האלה? איך ידוע בכלל שזה בדיוק מרתיע את ברית המועצות? מה זה חומר מודיעיני? במה זה נתמך? על מה זה מתבסס כל הדבר הזה? אז זאת בדיוק השאלה שמישהו שאל בממשל האמריקאי, שמישהו אמר לסוכנות הביון, אוקיי, אם זאת הקונספציה שלכם, אם זה מה שמרתיע את ברית המועצות, ואתם חושבים שהיא לא באמת מפתחת נשק מעבר לזה, ולא מתכוונת לתקוף, ולא רוצה לנצח במלחמה העתידית כשתהיה מלחמה גרעינית, תוכיחו. אוקיי? בסדר, זאת הקונספציה שלכם, כל הכבוד לכם, תוכיחו. וכנראה שהשלב הראשון של הוכחות לא עלה יפה, עד כדי כך, שמישהו בממשל האמריקאי אמר, אוקיי, אז אם כך, אנחנו נמנה צוות חקירה, וצוות חקירה יחקור את הקונספציה שלכם, ואם היא בסדר, אז היא בסדר, ואם לא, אז לא. ופה אנחנו מגיעים לנושא ליבה. איך הם עשו את החקירה הזאת? דרך אגב,
זה כהערת אגב, אתה בטח שואל את עצמך, אז איך הסוכנות הביון הגיבה? היא שמחה? כמובן שלא. הראש של סוכנות הביון באותה תקופה היה אחד, ויליאם קולבי, הוא בכלל לא רצה לשמוע על זה, ואז התחלפה ההנהגה של הסוכנות, וג'ורג' בוש האב היה עמד בראש הסוכנות, וכנראה שזה היה פשוט קל יותר לאשר את הדבר הזה. כשמישהו מתחלף בהנהגה העליונה, זה נהיה קצת יותר קל, כי כל מה גם אם סוכנות פישלה לפניו, אז זה לא בגללו, כן? הוא ירש את הסוכנות הזאת. אז עכשיו הוא עורך את החקירה, או לפחות הוא מאפשר לחקירה להתרחש. התחילה החקירה, אבל מה שמעניין לענייננו, זה לא רק שהייתה חקירה, אלא איך היא התנהלה, מה יצרו, איך ארגנו את הדבר הזה. הם יצרו משהו שאני חושב שבאמת כדאי שנשנן את זה פשוט. תחקיר שהוא מבוסס על ניתוח תחרותי. הסוכנות לא חוקרת את עצמה. איך סוכנות תחקור את עצמה? את הכשלים שלה, אם יש לה כשלים. לא. הם החליטו למנות למעשה שני צוותי חקירה, צוות א' וצוות ב'. צוות א' הוא יהיה צוות באמת של הסוכנות. לא משנה, מישהו מהסוכנות יעמוד בראש הצוות, הוא ימנה את המומחים, הם יגישו דוח. צוות ב' יהיה צוות חיצוני לחלוטין, עצמאי. וריצ'רד פייפס, שהוא היה אדם עצמאי לחלוטין מבחינת הקריירה, הוזמן לעמוד להנהיג את מה שנקרא צוות ב'. עכשיו, לא רק שיש שני צוותים עצמאיים לחלוטין, בתוך כל אחד מהצוותים האלה יש צוותים מקצועיים. בתוך כל אחד מהם צוות ב', צוות א' וצוות ב', הם כאילו מטריות. ומתחתם יש עוד צוותים מקצועיים, שלושה ושלושה. גם כן, שלושה באים מסוכנות הביון, שלושה באים מבחוץ. נכללים בתוך הצוותים האלה אנשים שהם מומחים לטכנולוגיה צבאית, וגם לאסטרטגיה, וגם להיסטוריה. וגם כמובן לשפה, כן, וגם לריגול, נקרא לזה. הצוותים האלה עבדו במקביל. ריצ'רד פייפס, שהוא אדם חיצוני, בחר אנשים לתוך הצוות. הוא בחר והוא יצר איזשהו צוות שיכול להתייחס לכל מיני מרכיבים של מדיניות רוסית או סובייטית באותה תקופה. עכשיו, אז זאת הייתה סביבה של מה שנקרא ניתוח תחרותי. ואז הונפקו שני דוחות ושני אוספים, שני סטים של תוצאות. עכשיו, מה יצא מזה בסופו של דבר? וזה מאוד מאוד מעניין. ריצ'רד פייפס הצהיר בצורה שלא משתמעת על שתי פנים, שקונספציה של סוכנות הביון האמריקאית בשנות ה-70 הייתה שגויה. כך הוא טען. אני לא אומר שכך הדבר, אני אומר שכך הוא טען, והקונספציה שלו, שהיא אנטי-CIA, התקבלה בסופו של דבר על ידי נשיא רונלד רייגן, שעבד לפי הקונספציה של פייפס. הוא אמר שהקונספציה של ברית המועצות מורתעת היא שגויה. נכון, אמר פייפס. נכון להגיד שברית המועצות לא רוצה מלחמה גרעינית, פוחדת, מאותה סיבה שאנחנו פוחדים. זה לא כך מסובך. אבל ברית המועצות לא עוצרת בשלב מסוים את התפתחות הנשק שלה. היא חושבת בצורה הבאה, והיא לא חשיבה בינארית, מה שנקרא. ברית המועצות לא חושבת במונחים של מלחמה ושלום שאין קשר בין הדברים האלה. היא חושבת במונחים של רצף. כלומר, היא לא רוצה מלחמה, בטח לא להתחיל את המלחמה, כן? זה משהו שהיא רוצה להימנע ממנו. אבל אם תפרוץ מלחמה כתוצאה מטעות, ואולי תקיפה מוגבלת, או כשהיא מרגישה שדברים יוצאים מכלל השליטה, מסיבות שקשה מאוד לדבר בצורה קונקרטית בדברים האלה. במקרה הזה, היא רוצה לנצח במלחמה.
היא לא רק רוצה להחזיר מכה ולהראות שהיא יכולה, היא רוצה להרוס לחלוטין את ארצות הברית, או לפחות לשתק אותה לחלוטין. היא רוצה לצאת מהמלחמה כשידה על עליונה, שהשיטה הפוליטית שלה נשארת, שהאוכלוסייה שלה פחות או יותר במצב נורמלי. היא לא רוצה רק להרתיע, היא רוצה לנצח במידה ותפרוץ מלחמה. העין שלה היא על הניצחון. ולכן, היא מגדילה, מפתחת ומשכללת את ארסנל הנשק שלה כל הזמן. והוא הציג הוכחות. טוב, זאת הייתה התוצאה בסופו של דבר. עכשיו, אני אחזור על עצמי, מה שאני רוצה, בוא נגיד ככה, שנזכור שהשיעור, הלקח המרכזי פה, זה סביבת עבודה שנוצרה מסביב לקונספציה. קונספציה של ברית המועצות מורתעת. סביבת העבודה הזאת הייתה ניתוח תחרותי. כמישהו הבין, ולא צריך להיות בשביל זה נוסטרדמוס, שאם ניתן לסוכנות CIA לחקור את עצמה, זה לא יביא לשום דבר. צריך למנות צוות חיצוני, וכנראה שיותר מצוות חיצוני אחד, שלא חייב שום דבר לאף אחד. אנשים עצמאיים לחלוטין. טוב, זה לקח מספר אחד. יש עוד לקח, בוא נגיד ככה, מה קרה עם הדוח? מה קרה עם הדוח של פייפס? מה קרה עם התחקיר הזה? אז קודם כל, מישהו שמח? מישהו שמח לראות את הדוח הזה? לא. שתו את הדם של פייפס כנראה הרבה זמן. קודם כל, כאשר התחיל ניתוח על ידי, בוא נגיד, חוגים בממשל ועיתונאים, דבר ראשון שהאשימו את פייפס והצוות שלו, העלו ספקות לגבי הקשרים שלו. זאת אומרת, התחילו לשאול שאלות, אולי יש לפייפס איזשהו קשר לתעשיית ביטחון? אולי הוא חלק מהלובי של תעשיית ביטחון? כמובן שלובי של תעשיית ביטחון הוא זה שיוצא נשכר מהתהליך הזה. עכשיו הלובי הזה, עכשיו יתחילו הזמנות מהממשלה להגדיל את ארסנל הנשק, הוא הנשכר, כמובן שהוא כנראה שהוא מדריך, מוביל, דוחף למעשה את פייפס. לא כך היה הדבר לדעתי, אבל זה הספק שהעלו. העלו ספקות כל מיני לגבי מומחיות של פייפס. אולי לא הייתה לו מספיק מומחיות באמצעי לחימה למשל, הוא לא יודע שום דבר על... היו לו מומחים בתוך הצוות שהוא מינה ספציפית. זה היה החלק החלש שלו, הוא היסטוריון של רוסיה. אז הביקורות האלה הושמעו, גם חשדו שיש איזושהי קנוניה בתוך הממשל כדי להרוס את השם הטוב של CIA למשל. ראש CIA שבעצם אפשר לחקירה הזאת להתרחש, מאוד פחד מהתוצאות. כלומר, בוש האב חשב, לא כך ברור לו איך, מה לעשות עם התוצאות האלה. עכשיו, אף אחד לא, בוא נגיד ככה, לא העריך את זה, לא העריך את הדוח. ומה שקרה בסופו של דבר, אבל משהו קרה, משהו חיובי יצא מזה. כשהגיע נשיא רייגן, רונלד רייגן השתכנע מהדוח. והדוקטרינה של רייגן הושתתה במידה רבה, הושפעה מהדבר הזה. עכשיו, אז היו עוד מאבקים בתוך הממשל האמריקאי, אבל אני לא כל כך רוצה לדבר על הדברים האלה. את הדברים העיקריים שאני רציתי, את המסר העיקרי שאני רציתי להעביר כאן, אני כבר העברתי. והמסר העיקרי הוא שהפתרון מניעתי בעיקר, אני חושב על זה כפתרון מניעתי, לבעיות רבות והאי-וודאויות גדולות בתחום הביטחון והצבא, וגם דברים אחרים, דברים שנוגעים לדמוגרפיה, הזכרנו אותם בהתחלה, הוא בניתוחים תחרותיים. וצריך ליצור את הסביבה הזאת של ניתוחים תחרותיים בכל נושא ונושא, כאשר לא רק שמקימים איזושהי ועדת חקירה או צוות חקירה, זה לא מספיק וזה לא יועיל. צריך כמה צוותי חקירה. עכשיו, אני לא אומר שכל הצוותים האלה צריכים להיות נטולי פניות. זה לא דווקא נכון. שיהיה צוות עם פניות, למשל, מטעם ארגון שחוקרים אותו. אבל שנדע שזה הצוות, הוא בעל פניות. שהפניות האלה יהיו מוצהרות, ידועות. ושהצוות ייכנס להתנגחות מסוימת עם צוות עצמאי או עם כמה צוותים עצמאיים, אוקיי? המינויים לוועדות למיניהם או לצוותי מומחים
צריכים להיות מינויים, צריך לדעת איך אנשים מגיעים למקומות האלה, איפה הם היו בעבר, מה הביוגרפיות המקצועיות והרבה פעמים האישיות שלהם, מי נזכר מהדבר הזה, כן? מה הם פרסמו קודם, כלומר כל הדברים האלה יהיו ידועים, וכל שאלה בתחום המדיניות הביטחונית בישראל היא צריכה להיחקר בסביבה שבוא נקרא לה לצורך העניין סביבה של ניתוח תחרותי. זה התהליך שאני הייתי מציע, והוא די הצליח במקרה אחד לפחות, ועוד במקרים רבים אחרים, אני לא ארחיב דיבור עכשיו, יש איזשהו גבול לשיחה הזאת, אבל ניתוח תחרותי זה that's the way to go, כמו שאומרים. תודה, ובכך סיימתי את רגע, רגע, דבריי. רגע, אבל לי יש כמה הערות. קודם כל ניקח את המקרה שנתת ויש לו מקבילה ישראלית. ברור שהחבר'ה האלה שהם מה-CIA יש להם השפעה יותר גדולה על מקבלי ההחלטות הבכירים, זאת אומרת על השלטון, מאשר לאיזה צוות אחר שבוחר ריצ'רד פייפס? פייפס, כן. פייפס, שהוא לקח כל מיני מומחים שצריך להניח, נגיד שחלק מהם אקדמיה וחלק מהם אולי עצמאים, איזה מוסדות עצמאים, והקבוצה הזאת מה-CIA יש לה יותר מגע אישי ולא אישי עם הממשל מאשר אותם מומחים של פייפס שאולי אין להם בכלל מגע. ואז מה שאתה הצעת הוא באמת דבר טוב מאוד, אבל השאלה הנשאלת, אותם מקבלי החלטות, זאת אומרת אנשי הממשל, שהם צריכים להחליט איזה מסקנות לקבל, הם יותר חשופים להשפעה של הארגון הנחקר מאשר של החוקרים העצמאים. ואני למשל, נגיד בארצות הברית, תראה, העניין הזה של ריגן הוא בכלל תופעה, כי ריגן פתאום איזה שחקן, ראש ארגון השחקנים, נעשה נשיא. זה לא דבר טבעי בדרך כלל, למרות שבארצות הברית זה קורה, זה כמו למשל שטראמפ פתאום נעשה נשיא, שהוא לא היה פוליטיקאי, הוא היה איזה איש עסקים וגם כן נקרא לזה מפוקפק, לא ממש בתוך ה... עילית של אנשי העסקים. אז טוב, שזה זה קרה נותן, לאחרונה באוקראינה, תראה, כן, לאחרונה, זה פתאום הוכח שחקן לאחרונה. נעשה נשיא אוקראינה. כן, ליצן אפילו. כן, ליצן, כן. ומה הליצנות שלו? הליצנות שלו זה להיות נשיא. זאת אומרת, הוא היה נשיא באיזה קומדיה, ופתאום נעשה נשיא באמת. אז זה מביא אותנו בכלל לשאלה של החלטות, נקרא לזה מחוץ לקופסה, או החלטות לא דוגמטיות. אז ה-CIA זה חלק מהממסד, והאמן שלנו, אגף המודיעין, או המוסד, או השב"כ, הם חלק מהממסד. והם, למשל, אם תיקח את אנשי המוסד, או אנשי השב"כ, למשל, אסון שקרה בשבעה לחודש, יותר ויותר מתברר מה שמתפרסם, שהאחריות העיקרית, היו שני מחדלים בשבעה לחודש, מחדל מודיעיני ומחדל מבצעי. מה שאני מדבר עכשיו על המחדל המודיעיני, כי המחדל המבצעי הוא הרבה יותר מורכב, והוא קשור בכלל האם צה"ל הוא צבא מקצועי או מיליציה בכלל? ותראה, זה נכון כמעט לגבי כל צבא. אתה יכול להגיד גם אותו דבר לצבא רוסיה, שחשבו שהוא תוך שבוע יגמור עם אוקראינה, עברו שבועיים, שנתיים, ויש כבר אומרים שאולי אפילו אוקראינה תנצח בכלל. מעלים את האפשרות הזאת שאוקראינה תנצח, למרות ש... כמעט כל העולם חשב, למשל אצלנו, נגיד אהוד ברק, שהוא אדם ככה
שנחשב לבעל אינטליגנציה גבוהה והבנה גבוהה. אז הוא טען, וכמובן היה רמטכ"ל, היה שר ביטחון, היה ראש ממשלה, זאת אומרת לכאורה מומחה שבמומחים, והוא אמר שתוך שבוע, נדמה לי, או משהו דומה לזה, רוסיה תנצח. מתברר שזה לא ככה. אז העניין המבצעי הוא בכלל עניין, נקרא לזה, הוא גם קונספטואלי, אבל הוא קונספטואלי לא במובן של תפיסה בנושא קונקרטי, אלא תפיסה רחבה מאוד. אפשר להגיד תפיסת השקפת עולם שכוללת את כל העולם. ואם היא כוללת את כל העולם, אז לכל העולם יש אינטרס להסתיר את הליקויים, ואז לשנות את זה, זה מאוד קשה. לעומת זאת, לגבי הנושא המודיעיני, יותר ויותר מתברר שהליקוי בכלל לא היה של אגף המודיעין ולא של חליבה, למרות שהוא, אפשר להגיד, הביקורת בהתחלה הייתה בעיקר עליו, הוא באמת הראשון שהתפטר. היום יותר ויותר מתפרסם אפילו על ידי אנשי שב"כ, לא על ידי אנשי המודיעין, שהם בוודאי רוצים להוציא מעצמם את האחריות, אלא גם אנשי שב"כ לשעבר, שהם לא בתוך המערכת, שבעצם כל העסק זה היה בעיקר כישלון של השב"כ ולא כישלון של אמ"ן. אז מה שאני רוצה להגיד, שעובדה, למשל בישראל, שיותר ויותר מתברר, לפני שחקרו בכלל, אני גם לא אומר שלפני שחקרו, תראה בכלל כל המושג מחקר בעצמו משתנה, מה זה מחקר? למשל, יוסף בן מתתיהו עשה מחקר, האם זה מחקר, איך מחקר, אפשר, איך הוא יכול לבסס את הדברים, האם הוא ראה מסמכים לגבי המרד הגדול או לא ראה מסמכים, אבל אם אתה מדבר היום על מחקר, אז זה כבר, אני מתייחס לא מה אתה אמרת, אלא אני מתייחס על דעתי בקשר להרבה דברים לנושא. תראה, היום המחקר במידה רבה נעשה ברשתות. והיום ברשתות כולם מדברים. גם המומחים מדברים, וגם האחרים מדברים, וגם אלה לא המומחים, אלא גם אלה שביצעו מדברים. והם מדברים ישירות עם שמם, ואפילו בזום, ואפילו רואים אותם. אי אפשר לומר, אתה ממציא. או אני אומר, ריאנתי, אני לא רוצה לומר, לחשוף את המקורות. לא, היום הכל גלוי. אלא מה? כיוון שהכל גלוי, אז הטכנולוגיה פיתחה גם את ה-AL של הבינה המלאכותית, שאפשר את הכל גם לארגן הרבה יותר מהר, מה שבעבר המוח האנושי בדברים יותר פשוטים היה צריך שנתיים. היום לא צריך שנתיים, אפשר גם כמה דקות. וגם הבינה המלאכותית אפילו חושבת, ואנחנו רק צריכים לשמוע מה היא חושבת. זאת אומרת, הכל משתנה. תראה דוגמה אותי. אני עושה כבר הרבה מאוד שנים, אפשר להגיד מגיל 14, באופן מקצועי נקרא לזה ככה, באופן, אולי לא המילה מקצועי לא מתאימה, אלא אינטנסיבי, בחקר מלחמות ישראל. וקראתי מסמכים וראיינתי וכיוצא באלה. והנה הטכנולוגיה פיתחה את הזום. עכשיו, בעבר, כשהייתי רוצה לדבר עם מישהו מאנגליה, הייתי צריך לנסוע לאנגליה, איך אני אדבר איתו, הוא אליי לא יבוא. מה, בטלפון? גם הטלפון היה נורא יקר, להתחיל לעשות שיחות ארוכות בטלפון, ואני אדם עצמאי, אף אחד לא מממן אותי. ובאופן כללי לפי דעתי, כסעיף שגם נובע ממה שאתה סיפרת, שאנשים עצמאים הם הרבה יותר אמינים מאנשים שהם חלק מהמערכת. אבל אם אתה עצמאי אין לך תקציב, ואם אין לך תקציב, איך תעשה מחקר אם אין לך תקציב? עכשיו, לעומת זאת היום, אתה לא צריך שום דבר. אתה צריך לתת לזום 50 שקל לחודש, ואני יכול לדבר, ואתה יכול גם בלי לשלם, אבל אז זה רק 3/4 שעה. אבל נגיד שאני רוצה לדבר איתו 5 שעות, אז אני נותן 50 שקל לחודש, ויכול לדבר עם כל העולם, ואני מדבר, עובדה איתך, אני מדבר. יש מישהו
מניו ג'רסי שיש לי איתו מחרתיים שיחה. זאת אומרת, עכשיו תראה, ואני נותן דוגמאות שאני מכיר, אבל הן משליכות לגבי דברים אחרים. כשאתה מדבר עם מישהו מישראל, הוא תמיד חושש שאם הוא יפתח את הפה, יפגעו בו. אפילו אם הוא כבר לא במערכת, אבל המערכת היא זאת ששולטת על המדינה, והיא זאת שיכולה לעשות שיימינג לכל אחד, ולהגיד שהוא שקרן, הוא רמאי, או לבוא ולהגיד שהוא חושף סודות. כן. אם אתה מדבר על מישהו כבר, שמע, אני פעם ראשונה הייתי באמריקה אחרי יום הכיפורים. נפגשתי שם עם בן אדם בניו ג'רסי, שהוא היה בכיר מאוד בפיתוח גרעיני בישראל. אני מדבר איתך על שנות ה-70. כן. ישראל אסור היה להגיד את המילה הזאת, אסור היה להגיד, אסור היה לדבר. דיבר חופשי במעבדה הזאת, במעבדה הזאת, עשו ככה, עשו אחרת. אני לא אומר כולם, אבל נכון להיום אתה יכול להגיע ממש לכל הדברים. עכשיו, כמובן שיש בו גם ויכוח בין חוקרים. יש טענות נגדי שאני מבסס את המחקרים שלי על רעיונות, והמחקרים הרציניים זה לא רעיונות על המסמכים, כי המסמכים הם האמיתיים, הם באמת מה שהיה. אחד הדברים האפשר להגיד, לבוא ולהגיד שמסמך הוא אמיתי, זה בעצם אתה בא ואומר שאלוהים כתב אותו. אבל את אלוהים אולי כתב את מתן תורה, נניח. יש לי חבר מרוסיה גם, דוקטור מיכאל ברונשטיין, במקרה נתקלת בשם הזה. כן, ראיתי כמה סרטונים שהפקת. אז דוקטור מיכאל ברונשטיין יום אחד אמר לי שלפחות את התורה אלוהים כתב. אמרתי לו, איך, מה, מי? לא רצה להיכנס לזה. טוב, אתה יכול להגיד אולי לא כתב אלא הכתיב, אבל בכל מקרה, הדברים האלה הם, בכל אופן, בדת היהודית עוד זה לא לגמרי מקבלים, כי בדת היהודית או בתרבות הדתית היהודית מותר להטיל ספק, אבל לגבי האסלאם זה ברור, אללה אכבר, אללה עשה את הכל, אללה מכתיב, מה אני אומר לך עכשיו, אללה מכתיב בכלל, לי אין זכות בכלל לומר, אין לי זכות לחשוב, המחשבה שלי אלוהים, אללה לא אלוהים, אללה הניע אותי לזה. אבל אם אני חוזר למדע, נקרא לזה, אז אם אתה מדבר על מסמכים, מישהו כתב את זה. ומי שכתב את זה, יש לו אינטרס. אלה שאין להם אינטרס לא כותבים מסמכים. בעלי האינטרס הם כותבים את המסמכים. ומתוך הרבה מחקרים שאני עשיתי על מלחמות, ויותר מהמלחמות, עשיתי על קרבות. ומלחמה זה משהו כללי כזה, קרבות זה מה שקורה באמת. וקרל מרקס, אחרי שהוא קרא את קלאוזוויץ, הוא כתב לאנגלס שהקרב זה המטבע הקשה של המלחמה. רוב ההיסטוריונים לא עוסקים בקרבות, הם עוסקים במלחמות. אבל המלחמה, אני כמעט הייתי אומר, בניגוד לקלאוזוביץ או ההפך מקלאוזוביץ, לא שהמלחמה היא המשך המדיניות, אלא המדיניות היא המשך הקרבות. למשל, היה משהו בשבעה לחודש, המדיניות השתנה, הכל השתנה, על מה השתנה? לא שמישהו החליט משהו, אפילו לא שסינואר החליט משהו, הוא החליט, בסדר, החליט. מה שקרה, מה שקרה, יכול להיות הרבה יותר גרוע, כי שום דבר לא עצר בשבעה לחודש את החבר'ה האלה להגיע לתל אביב, או להגיע לאשקלון, או להגיע לאשדוד. כך שלא הכי גרוע קרה. גרוע, אבל היה פוטנציאלי, כן. כמו שבעצמך אמרת. האסון היה יכול להיות הרבה יותר גדול, כן. ואנחנו בעצם היינו חשופים לגמרי. אז לגופו של עניין, נכון להיום, בעצם מה אני עושה? אני ועדת חקירה בעצם, ואני חוקר דברים יסודיים, עד כדי כך שהיום, לא אתמול או שלשום, מתקשר אליי מישהו בזום, או באימייל, לא בזום, תגיד לי, אין לך נטייה לראיין אנשים מתוסכלים מחוץ למערכת?
קודם כל, בוא ואומר לך, בוודאי שיש, היא לא יש נטייה, יש לי כוונה מודעת, כי אלה שבתור המערכת לא מדברים, ואלה שמחוץ למערכת מתוסכלים, מה אכפת לי שהם יהיו מתוסכלים? הרי אני יכול לבדוק מה שהם אומרים, אבל הם מוציאים את זה החוצה. יש להם רצון להוציא החוצה, זה רק משמח אותי שעוד יש מתוסכלים. ברור שהם אלה שנותנים את המידע. צריך לבדוק, צריך לחקור. עכשיו, רוב האנשים לא רוצים שיחשבו אותם כשקרנים. גם אנשי הממסד לא רוצים להופיע כשקרנים. אם אתה מקבל את הזנב של האריה מהמתוסכל, אתה יכול לבוא לאיש של הממסד, הוא רואה שאתה יודע, אז הוא כבר נותן לך אספקטים אחרים אמיתיים, כי הוא לא רוצה להופיע כשקרן. וזה פחות או יותר, אפשר להגיד, הטכנולוגיה בכלל שינתה את הכל, היא גם שינתה את האפשרות להגיע לדברים. אבל שמע, בסך הכל המחקר התחרותי, תראה, אחת הטענות בישראל היום, ככה, צריך אומרים, תחקיר בלתי תלוי. בלתי תלוי זה לא מתוך המערכת נניח. אבל מה בעצם רוב הסיכויים? כבר עכשיו בא הרמטכ"ל ועושה את התחקיר, ולא רק עושה את התחקיר, אלא עוד לפני שבכלל בדקו מה קורה, הוא ממנה אנשים אחרים. כן. שהוא בעצמו בספק גדול אם הוא בכלל ראוי למנות. כן. יש פה בעיה שהממסד או המערכת, אפילו אם יהיה איזה משהו עצמאי, ההסתברות שיממשו בתחרות את אלה שמחוץ לממסד, ההסתברות היא לא גבוהה, היא בכל, בוודאי פחות מ-50%, אבל מצד שני, טוב לעשות את זה. עכשיו, תראה, אני מסכים לחלוטין, לגמרי. בין אם יקימו, בוא נגיד אפילו בסביבה התחרותית, אם יתממש הדבר הזה, כן? ויהיה צוות אחד מטעם הממסד, אוקיי? מטעם מאותו ארגון שחוקרים אותו, אז כמובן שיש לו מגע יותר ישיר עם הצמרת המדינית, ואולי יקשיבו לו יותר, יש חשד שזה יכול להתרחש, אבל מה שאני אומר, לאו דווקא, לאו דווקא. כי בסופו של דבר, וזה קורה בדרך כלל בצומת דרכים דרמטי, צריך להתרחש משהו, או יש חשד כבד שהאסון עשוי להתרחש, מתי מממנים דברים כאלה? מתי יוזמים? מאיפה נובעת היוזמה הזאת, למשל בשנות ה-70? אני חושב שיותר, השאלה יותר מעניינת, המעניינת ביותר בכלל, איך הגיעו למצב שבו רצו לחקור את סוכנות הביון? כלומר, כמובן שהיוזמה הזאת יצאה מהממשל, כלומר, גם בתוך ממשל, כלשהו, לא משנה, גדול, קטן, בארץ קטנה וגדולה, יש פלגים מתחרים, יש תפיסות מתחרות, לאו דווקא, דרך אגב, התפיסות האלה או התחרות הזאת היא טהורה, למשל אינטלקטואלית, לפעמים היא אינטרסנטית, לפעמים מדובר באנשים שרוצים לקדם את עצמם, זה לאו דווקא פסול. כן, כמו שאומרים בכלכלה, ש-greed, כן, is a noble emotion. זה משהו שמאפשר צמיחה כלכלית. כל אחד רוצה להרוויח, אנשים כתוצאה מזה מתחרים, והכלכלה צומחת. יש מצרכים, יש תוצרים חדשים. ממה הם נובעים? מרדיפת בצע. כן. גם המדע אותו דבר. בדיוק, כן. יש מין... עכשיו, אז קנאת לכן באיזשהו מקום אני מאמין בדבר רגע, הזה. רגע, קנאת סופרים תרבה חוכמה. בדיוק, כך שאני לא מתייאש כל כך בקלות. מה שאני גם אומר, שגם אם יטמיעו את התהליך הזה, את התהליך הזה של ניתוח תחרותי, גם אז, גם אם יטמיעו אותו לחלוטין, גם אם ייווצר איזשהו כלל או איזושהי תרבות שבה מקימים שישה צוותים או חמישה צוותים או שלושה צוותים, חלקם עצמאים, חלקם כאילו עצמאים, גם מזה, כלומר, יצא מזה משהו, תהיה איזושהי רב קוליות בסופו של דבר, ויהיו אנשים, גם בתוך ממשל, בזה אני בטוח, שיהיו מעוניינים לדעת את האמת, שאיך שהוא, הם היו בצומת הדרכים שהם יכולים להרשות לעצמם את האמת הזאת, כן? או שהם סקרנים, זה לא,
סביבה תחרותית לא תמנע את כל הבעיות, אבל ההטמעה של התרבות הזאת תעשה הרבה. זה כל מה שאני אומר. עכשיו, שום תחקיר מהתחקירים התחרותיים או מאתגרים לא עבר בשלום לאותם אנשים שערכו את התחקיר הזה. בתור דוגמה אני אתן לך למשל, כאשר... מה מספר פייפס אחרי התחקיר? אז מה שאמרתי לך, קודם כל האשימו אותו בהדלפות, ישר, שהוא הדליף. עכשיו, מה שמעניין לדעת, הדלפה זה דבר מאוד חמור, הדוח הוא היה חסוי, החקירה הייתה חסויה, אז באמת הוא לא יכול היה לדבר כל כך בעיתונות, אבל כאשר הוא דיבר בעיתונות, אז לא נקטו בתהליכים משמעתיים נגדו, בסופו של דבר, אף אחד, אף פעם. כלומר, כל מה שהוא התחלק בו עם עיתונאים היה במסגרת המותר. אבל הייתה אגב, תקופה שהוא היה תחת המכבש הזה של רצית אישומי להראות התמרות. את הספר שלו, אז בוא תראה כן. לצופים את הספר, אולי יש כאלה שיתעניינו וירצו לקרוא. כן, אני לא יודע, אתה רואה את הספר הזה? זה ביוגרפיה. דרך אגב, ריצ'רד ויקסי. פייפס. ריצ'רד פייפס זה השם שלו, והביוגרפיה נקראת ויקסי. ויקסי זה בלטינית, זה אומר אני חייתי. זיכרונות של האדם שלא שייך, כן? שים לב. כן. Memories of a non-belonger, כן? כן. זה גם כן צריך להזכיר לך משהו. כן. כן, זה משהו שזה אדם מאוד מאוד עצמאי, שיכול להרשות את זה לעצמו, כי ככה. אוקיי. עכשיו, לא אז כי היו ככה, החיים שלו, זה לא שראיינו אותו. כי בהרווארד נתנו לו משכורת. בהרווארד נתנו לו משכורת, אבל מה שמעניין, שזה לא שהוא הפך לגיבור לאומי פתאום. הנה, עובדה שנשיא רייגן אנחנו מכירים, כן? ג'ורג' בוש האב אנחנו מכירים. את ריצ'רד פייפס רק עכשיו, בוא נגיד ככה, אתה רוב יודע מה האנשים... ההבדל בין ישראל לבין ארצות הברית, חוץ מהבדלים אחרים, אבל בנושא הספציפי הזה, כן. שארצות הברית היא גם יותר ליברלית מישראל. בכל זאת, אל תשכח שאלה שבנו את מדינת ישראל היו אנשים מרוסיה ומברית המועצות. הליברליזם זה לא הדבר העיקרי של התרבות ההיא. וב' היא הרבה יותר גדולה. ישראל היא מדינה קטנה, די לא ליברלית, ויש בה אנשים ליברליים, אבל הממסד הוא לא ליברלי. למשל, אם ניקח את בן גוריון, הוא היה מאוד לא ליברלי, הוא היה ריכוזי מאוד. וברגע שאתה מחוץ לממסד, אז אין לך איזה מקום אחר שאתה יכול לעבוד בו, נגיד, כמו שפייפס עבד בהרווארד. ברגע שאתה מחוץ לממסד, אתה לא יכול לעבוד באוניברסיטה העברית או אוניברסיטת תל אביב, כי אתה לא בסדר, אתה דוחף את עצמך, אתה מושמץ, אתה משמיץ את המערכת, איך אנחנו... תראה, אני לימדתי 3 שנים מבר אילן וזרקו אותי משם. למה זרקו אותי משם? כי בבר אילן, לא רק בר אילן, למדו קציני צבא. וקציני הצבא, מה אני לימדתי? נושאים צבאיים. וקציני הצבא טענו שאני משמיץ את צה"ל. אז הם התלוננו. הם התלוננו למישהו בצבא. מישהו בצבא שהוא קשור עם בר אילן בא ואמר, רגע, אתם מס, אנחנו באים אליכם, משלמים על כל אחד שכר לימוד מלא. לא הקצין משלם, צה"ל משלם. ובר אילן היו מעוניינים, בגלל סיבות כספיות, תקציביות, שצה"ל ישלח אליהם את הקצינים שלו. פתאום הם מתלוננים ששולחים אותם ומשמיצים את צה"ל. איזה מין דבר זה? למה שנשלח? זאת אומרת, היה אינטרס ברור לבר אילן לזרוק אותי. אז, ואני מבין את זה. אתה יודע, אני לא רק מבין, אני כמעט הייתי אומר מצדיק אותם. זה עקרון השרידות, השרידות של בר אילן והשרידות של מקומות אחרים. בארצות, אגב, תיקח מה שקורה היום בארצות הברית. היום כל ההפגנות האלה באוניברסיטאות נגדנו ובעד החמאס, מתברר נקרא לזה הליברליזם, יכול להגיע לאנרכיזם. ואת הדבר הזה פרסם, אתה הרי בתור אחד שנולדת ברוסיה או בברית המועצות, לא יכול להיות שלא קראת את דוסטויבסקי. אין דבר כזה. ודוסטויבסקי עוסק בזה בשהידים, קראת את שהידים.
וכבר במאה ה-19 הנושא הזה העסיק, השאלה הזאת של הליברליזם שהופך להיות לאנרכיזם. כן. ופחות או יותר עושה רושם שבארצות הברית יש מגמה כזאת. כן, דרך אגב, מי גם שהיא... באנגליה, גם באנגליה. כן, בעולם המערבי באופן כללי, וזה ומה קשור שמעניין. למה שדיברנו קודם, כן. לעניין ההגירה, כן. לעניין ההגירה של המוסלמים למערב. גם, וזה גם קשור למשהו אחר. מי שירצה, ואם תרצה לראות את הספר שאנחנו מדברים עליו, ספר אוטוביוגרפיה של פייפס, יש בו עוד פרק, וכשאתה קורא את הפרק הזה, זה פרק על פרעות, או בוא נגיד, של סטודנטים בשנות ה-60 המאוחרות. וכשאתה קורא את זה, אתה פשוט חושב שאתה קורא על משהו שקרה אתמול, כן. כן? הוא מתאר את ההתפתחות הזאת, הוא היה בהרווארד בשנת 69, בשנת 69 ספציפית, תנועת הסטודנטים הזאת, מרד הסטודנטים, כן. הגיע להרווארד, זה התחיל קצת יותר מוקדם. ובאותה תקופה, ואתה רואה, יש הדים לזה בתקשורת האמריקאית עד היום, באמריקה אפיינו את זה כמרד נגד מלחמה בווייטנאם. כך הם כתבו. סטודנטים לא רוצים להתגייס, אז הם מתמרדים, זה כאילו ברור, כן? עצם העובדה שהדבר הזה התרחש בכל אירופה ובצרפת במיוחד, אומר לך שאין לזה שום קשר לשום מלחמה בווייטנאם, אוקיי? זה היה מרד עולמי שהמימדים שלו והמאפיינים שלו היו דומים למה שמתרחש עכשיו, ופייפס מתאר את זה בספר שלו בשפה מדהימה. גם את דרישות הסטודנטים, שהדרישות האלה, דרך אגב, לא היו מוגדרות. אם אתה רצית לסכם לעצמך במשפט או בפסקה, מה הם דורשים למעשה? זה לא כל כך היה ברור. היו כל מיני אנשים לא מאושרים במיוחד. עכשיו, אי אפשר היה גם לענות לדרישות האלה, כי כל דרישה, בוא נגיד ככה, ששקלו לענות עליה, העלתה דרישה נוספת. זה היה מין סנובול, זה כאילו כדור שלג אבל כזה ש... היום יש משהו אחר, מה שהיה אז לא בצד של התוכן, ברור, תכנים משתנים. היום יש גורמים שמממנים את זה, בעוד שאז הרושם הוא שלא היה איזה אינטרס מיוחד של איזה מדינות עשירות מאוד, כמו קטר או כמו, אני יודע, מדינות אחרות, איראן, שהם מימנו דברים כאלה. אני לא בטוח, דוקטור מילשטיין. מה שאני כן יודע, ואני יודע את זה בוודאות, שבאותה תקופה, וגם לפני וגם אחרי, הייתה מעורבות משמעותית מאוד של ברית המועצות בכל הנעשה בפוליטיקה באירופה, ובארצות הברית, כל מה שקשור למה שנקרא הפגנות נגד חימוש, מרוץ החימוש, כן? זה חלק מהאידיאולוגיה המרקסיסטית בכלל. כן. כן, אז כל מי שהשתתף בהם היו קבוצות של אנשים פציפיסטים, היו גם קבוצות שאי אפשר, אין כל כך מכנה משותף ביניהם, חוץ מאיזושהי אי שביעות רצון מן החיים, נקרא לזה. מה אתה אומר וברית היום? המועצות ידעה על זה ופעלה בצורה מאוד מאוד חכמה. אני לא יודע, וזה אולי משהו היום שדורש גם... תחקיר, אולי כן? היום סין וברית המועצות גם מעודדות את ההפגנות האלה. אני לא יכול להגיד שום דבר, זה גם כן דורש תחקיר, וזה גם, זה באמת משהו שדורש תחקיר, אנחנו יודעים, אנחנו מעלים את הסברות האלה, והרבה פעמים קל מאוד להאמין בהם. יש מימון כן. של קטר, יש מעורבות של קטר, צריך מחקר וצריך מחקר השוואתי כדי להגיד משהו, אבל הסממנים החיצוניים, היינו שם כבר. יש נכון. תיאורים של הדבר הזה, היינו שם כבר, וראינו גם אוזלת יד טוטאלית, אז ועכשיו. של הממסד, הססנות, כן, כניעה לדרישות, כניעה הססנית לדרישות, אימוץ של חלק לגיטימציה, מתן לגיטימציה לכל הדבר הזה, והניסיון של התקשורת לאפיין את זה, לקשר את זה לאיזשהו עניין שהוא סמי לגיטימי. באותה תקופה זה היה מלחמה בווייטנאם. אנשים בצרפת לא התנגדו למלחמה בווייטנאם. זה בטוח. כלומר, יש ניסיון לתלות את זה, לקשר את זה לאיזשהו גורם, לאיזשהו נושא, כאילו לגיטימי, ואין דבר כזה, בסופו של דבר. זה חוזר לדוסטויבסקי, זאת אומרת, הליברליזם מתגלגל לאנרכיזם. כן.
למשל בישראל, עוד לפני השבעה באוקטובר, מה שאפיין את ישראל בשנתיים האחרונות לפני השבעה, זה ההפגנות הקפלניסטים וההפגנות הבלפוריסטים. הפגנות, כל הזמן מפגינים, וחוסמים כבישים, ומעלים באש, ואתה לא יכול להגיע לשום מקום. והרשתות הן צורת גיוס מצוינת, שאנשים מתגייסים. אז זה באמת מה שהשתנה. בוא נעצור פה את השיחה זה באמת הזאת. מה שהשתנה. הטכנולוגיה מאפשרת גיוס מהיר יותר, נכון. הפצת אינפורמציה מהירה יותר. זה בעצם, זה שינוי טכנולוגי. אבל מבחינת המימון, מקורות מימון ומוטיבציה, וגם תגובה חברתית, אני לא בטוח, אני חושב שזה די אחד לאחד. אני רוצה לסכם במה כן. שהתחלנו. בין היתר התחלנו, לא התחלנו ממש ממש בהתחלה, אבל די בהתחלה, של פרשת גן העדן. והפרשה הזאת, שפרי עץ הדעת זה בעצם הטכנולוגיה. ויש באמת, אני לא זוכר את שמו, פרופסור אמריקאי, שעוסק בפילוסופיה של הטכנולוגיה. אני לא זוכר את שמו, אבל הסיסמה שהוא הנפיק, שהמסר הוא הטכנולוגיה. לא שהטכנולוגיה מעבירה מסרים, הטכנולוגיה היא המסר, שזה בהחלט, היא זאת שמשנה את הדברים, והיא מעצבת את המסרים, נגיד, כאילו הלא טכנולוגיים, שזה כשלעצמו מעניין. טוב, אז אני קודם כל סוגר את ההקלטה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.